תודה רבה שהזמנתם אותי. אני מאוד שמח להיות פה איתכם, וזה מפגש ראשון. אז קודם כל תודה למשה ולוועד על החיבוק האדיר שקיבלנו המשפחה, ועד שאתה לא נמצא שם, אתה לא מבין איזה כאב עצום זה, שאתה מאבד אח צעיר עם 3 ילדים, 2 נכדים, בשיא הפריחה שלו, וכמה שקשה מאוד מאוד להצטרף למשפחת השכול. אני בתפקיד שלי כבר 15 שנה, הייתי בהמון ביקורים, משתתף בהלוויות, משתתף גם בשביל אוקטובר, בהמון ניחום אבלים, וראיתי את הכאב, וראיתי את עוצמת הכאב, אבל כשזה מגיע אליך הביתה, זה כאב פשוט עצום שאי אפשר לתאר אותו. אני אשתף אתכם במשהו אישי. עד היום אמא שלי לא יודעת שהבן שלה נרצח. אנחנו מסתירים את זה ממנה, ומצליחים להסתיר את זה ממנה, כי ברגע שהיא תדע, אין לנו ספק שהיא עוזבת את העולם. כי זה הבן זקונים שלה. הוא היה 4 חודשים ברציפות בעזה, ניצל פעמיים בנס, והוא נרצח בבית קפה. כולכם מכירים את הסיפור, אבל הדבר היחידי שמנחם אותנו המשפחה, זה החיבוק העצום שקיבלנו מעם ישראל, והייתם צריכים לראות, מי שהגיע ראה את זה, מעל 1,000 איש ביום הגיעו לחבק את המשפחה בשבעה. והדבר השני שמנחם אותנו, שהוא הלך גיבור, גבר, לא נתן לבן בליעל לרצוח עוד אנשים, כי אם הוא לא עושה את המעשה הזה, הערכה של גורמי הביטחון, היו נרצחים שם לפחות עוד 10 אנשים. אז הוא הלך גיבור, ולכן משה, תודה רבה על התמיכה ועל החיבוק שלכם במשפחה שלנו. עכשיו נדבר על האפשרות, ואני חושב שעשיתם צעד אדיר, שנוכל לעשות שיתוף פעולה כדי למסד את הענף האדיר שאתם מנהלים, ועדיין לא מבינים את המשמעות של הצעד שעושה הוועד המנהל שלכם ביחד עם ההסתדרות. ואני מבקש מכם ברמה, בנימה אישית, אני לא יודע מה אתם חושבים על ההסתדרות, אבל זאת לא ההסתדרות של פעם. ההסתדרות של היום היא בראש ובראשונה בנתה שולחן עגול כדי לפתור המון בעיות של המעסיקים, שלצערי הרב מנצלים אותו כל מיני גורמים, שאתה פשוט כמעסיק לא יודע מאיפה באה המכה. ואני אתן כמה דוגמאות. אז קודם כל אנחנו כבר בקשר למעלה משנה. בשנה שעברה, ב7 לספטמבר, לא יכולתי להגיע כי היה לי אירוע משפחתי, אבל גם הוזמנתי לאירוע הזה, והזמנתי עכשיו לפה. אנחנו כבר כמעט שנה מנהלים משא ומתן כדי לעשות הסכם קיבוצי כללי ענפי שיורחב, שיהיה בו צו הרחבה. הוא יחול על כל מעסיק שחבר בארגון ועל כל מעסיק שלא חבר בארגון. זה המשמעות. זאת אומרת, אנחנו לא עושים הסכם שרק מי שנמצא פה בהתאחדות יחול עליו. ולמה אנחנו רוצים לעשות את ההסכם הזה? כדי לקבוע כמה נורמות שתשתרשו פה, לצערי הרב, וכמו שאמרתי, בפיזיקה אין חלל ריק. אם יש חלל מישהו מנצל אותו. אני כשנכנסתי לתפקיד, היו קרוב ל-15 עד 17 אלף תביעות משפטיות בענף הבניין. ואחד המשימות שלי הייתה להבין למה. ואז התברר לי גודל המחדל. כי לא היה מי שיטפל, לא היה כתובת, גם למעסיק וגם לעובד. ולכן בהסכם הזה שאנחנו נעשה, וזה מה שמשה ויובל עמדו עליו, שאנחנו נקים מנגנון ליישוב חילוקי דעות, אנחנו קוראים לה ועדה פריטטית,
ובענף הבניין, אתה תגיד לי עוד כמה זמן יש לי, כי יש לי הזדמנות פה, לא כל הזמן אני אפגש איתכם. הקמנו מנגנון ליישוב חילוקי דעות, כדי לפתור את התביעות הרבות במדינה הכי מוזרה שקיימת בעולם. על כל 100 אזרחים יש עורך דין. זו המדינה היחידה בעולם שיש עורכי דין וממשיכים להוציא, ואם יש פה עורכי דין אני מתנצל מראש, אני מבקש סליחה, הכוונה לא אליכם, שעל כל דבר שזז תובעים מעסיק בתביעות מוזרות. ואני אתן לכם 2 דוגמאות שתבינו שב10 שנים האחרונות הצלחתי לטפל במסגרת הוועדה פריטטית מחוץ כותלי בית המשפט. הקמנו מנגנון שעושה יישוב חילוקי דעות, דיון אחד, ללא שום עלויות, בלי עורך דין, בלי שום הוצאה כספית. אתה מגיע לדיון, ודרך אגב זה קיבל הכרה של בית הדין האזורי לעבודה, היה מי שיערער, כמובן עורך דין, כי לקחנו לו את הפרנסה, והתקבלה החלטה לפני 8 שנים בבית הדין הארצי לעבודה, שטרם פנייה לבית הדין, קודם כל עוברים דרך הוועדה הפריטטית. הקטנתי את התביעות מ-17,000 תביעות בשנה ל-3,000-4,000 בשנה, שאני מתוכם מטפל ב-1,200 תיקים. ב-2019, במסגרת הוועדה הפריטטית, דיון אחד, ישיבה אחת, נגמר הדיון, המעסיק מרוצה, עובד מרוצה. כי על מה תביעות? היא הודעה מוקדמת, תשלום חופש, שעות נוספות. ופה עורכי דין ניצלו את אי ההבנה של המעסיקים כמוכם, שההסכם